חברים, נסיה הביאה לי את זה, אחות שלי, היא בדרך לאילת, היא תחזור ביום ראשון, אבל זה ללימודים, שזה כאילו יפה. בואו נפתח. אז אוקיי, יש לנו את אלה, חוברת מבוכים וחוברת צבעים. אז את זה כאילו, ואנחנו עוברים לדבר הבא. אז אוקיי, הדבר הבא זה זה. זה חמוד. תסתכלו, קולקן של דובי. אימא'לה. תעשו לייק ועוקב בשביל נסיה. ואני אראה לכם אותה מתישהו, אבל עכשיו פשוט היה לי 0%. אני על 1%. אז כאילו, בבקשה. וכאילו, מישהו לא חושב שאני אחות של נס, שיחשוב ככה. זה לא אכפת לי, אבל אני רק שתדעו שאני כן אחות של נס. אני גאה בזה. OMG, לא נכון. סרגל גומי. הוא לא יכול להישבר. כן. מתכת. מחדד מתכת. איך בא לעשות... וואי, זה בסוף מספק. אוקיי. כאן זה... יואו, זה ממש יפה. אז זהו, זה הכל. המוצר הבא. אז אוקיי, יש לנו כאן טושים ממש יפים. וכאילו כל נסי קנתה לי. כאילו, הבעיניים עצומות. הדבק. אומייגאד. כמובן שיש לנו דבק. שוב. זה דבק ממש טוב. אני אקח את זה לעצמי. הדבר הבא. אז אוקיי, יש לנו גם מצחיק. אז אוקיי, כל השאר זה יפנות, ונעבור לרגע. אז אוקיי, יש לנו את זה וזה. זה שלי, אח שלי. זהו. מקווה שנהנתם, יפים שלי.